בסדר, אוקיי, אז ככה. מה תאריך היום? תאריך היום 23, אנחנו בשבוע 8, נכון? 9, 9, זהו, זמן רץ. מה המטרה שלנו לשבוע הזה? אני רוצה לעשות אתכם תרגיל אחד על פואסון, ככה תרגיל סיכום. תרגיל. מסכם. מסכם. אבל יהיו לנו אחר כך בשיעור חזרה עוד תרגיל מסכם על פואסון. ואז הנושא העיקרי שלנו להיום, לשבוע הזה אפילו, זה משתנים מקרים רציפים. רציפים מיוחדים. אז כאן שוב נעשה חזרה על משתנים מקרים רציפים, ואז נלמד משתנה מקרי יוניפורמי, אבל רציף. יוניפורמי. זה משהו מאוד פשוט. סתם נלמד אותו כי הוא פשוט. ואז נלמד משתנה מקרי נורמלי. הוא סופר חשוב, סופר שימושי. אולי ראיתם איפשהו פעמון של הגאוס, אולי אתם יודעים שציונים בפסיכומטרים מפלגים דומה לפעמון גאוס. זה משהו מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד שימושי. אם מתישהו תלמדו סטטיסטיקה, זה אחת המשתנים מקרים השימושיים בסטטיסטיקה. ואז נדבר גם על משתנה מקרי שנקרא מערכי בעברית. באנגלית קוראים לו אקספוננציאלי. כי מערכי זה אקספוננציאלי, זה תרגום. זו תוכנית שלנו לשבוע זה. זהו. זה אותו פרק. אותו פרק משתנים מקרים מיוחדים, יש בו שתי חלקים. חלק אחד משתנים מקרים בדידים מיוחדים, וחלק שני משתנים מקרים מיוחדים רציפים. אז אנחנו באותו פרק. בסדר חברים, מוכנים? אוקיי, בסדר. אז אני רוצה לפתור ביחד אתכם תרגיל על פואסון. אז בואו נתחיל מתזכורת ממש קצרה. אוקיי, אז אנחנו נעשה... יאיר, אתה יכול שנייה עוד למעלה שאני אצלם? כן, כן. זהו, תודה. תודה רבה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים מתרגול מסכם על פואסון. וזה לא רק על פואסון, אתם תראו. בקיצור, תרגיל מאתגר, שאלה מאתגרת. תרגיל. איפה שאלה? קודם כל בוא נתחיל מתזכורת, סליחה חברים, בוא נתחיל תזכורת ואז תרגיל. אוקיי, תזכורת. אז אני מזכיר לכם ממש בקצרה, כי זה למדנו ביום שישי, בסדר חברים? אני סומך שאתם זוכרים. אז משתנה מקרי פואסוני x מתפלג פואסון למדה, ככה מסמנים אותו. בדרך כלל הוא סופר משהו. אז הוא מקבל ערכים שלמים מ-0 עד אינסוף. ללמדה בדרך כלל קוראים לו קצב, לא חייב להיות, אבל בדרך כלל קוראים לו קצב, קצב מופע. הוא נמדד ביחידות זמן, נמדד ביחידות זמן. ומה שעוד חשוב לנו על תאריך, על משתנה מקרי פואסוני לדעת, שתוחלת שלו שווה לשנות שלו שווה ללמדה, אז זה משנה מקרי שתוחלת שווה לשנות. ופונקציית הסתברות, הסתברות שמשתנה מקרי פואסוני x יקבל ערך k שווה לביטוי מוזר e בגובה מינוס למדה כפול למדה בגובה k חלקי k עצרת. אוקיי, זהו, זאת התזכורת. בינתיים שאתם רושמים או מציירים, אני אזכיר לכם שאנחנו לא סתם למדים את המשתנה מקרי הזה, יש שאלה עוד שנייה, אנחנו לא סתם למדים את המשתנה מקרי הזה, אנחנו למדים אותו כי הוא מאוד מאוד שימושי. הרבה תופעות בטבע מתפלגים לפחות בקירוב לפי פואסון. מספר רעידות אדמה, מספר תאונות דרכים, אפילו מספר צימוקים בעוגיה, או מספר נביחות של כלב. בקירוב איכשהו אתה יכול להיות מסומלץ על ידי פואסון. אז זה משהו מאוד מאוד חשוב. סרגי, יש לך שאלה? כן. כן. אז בנוגע לפואסון הזה, כן. אז הוא מודד
מודד לפי קצב. הוא מודד, הוא סופר אירועים, ופרמטר שלו זה קצב. נכון, מספר שיחות טלפון בשעה למשל. אוקיי, אז נגיד יש לי ערך לכמות שיחות בשעה. ממוצע, כן. למדה זה ממוצע בסופו של דבר, כן. אוקיי, אז האם הממוצע הזה נכון גם לשעה הבאה? כי הרי השעה הבאה זה משהו בעתיד שעדיין לא קרה. כן, בפואסון כן, בפואסון כן. מה קורה אם זה משתנה? לא, בפואסון כן. זה קוראים לזה פואסון הומוגני. הומוגני הכוונה שזה לא משתנה מזמן לזמן, אז כן, כן. אנחנו לא לומדים פואסון אחר. יש גם פואסון לא הומוגני, ששם הקצב יכול להשתנות. זה כן, אנחנו לא לומדים. שלי, הקצב הרי יכול להשתנות. יכול להיות, אז זהו, יש שתי פואסונים. אחת הומוגני שקצב לא יכול להשתנות, וזה מה שאנחנו כן לומדים. ואחת לא הומוגני שקצב יכול להשתנות. זה אנחנו לא לומדים, כי זה יותר מסורבן. אבל זה פתיר. לא לומדים, לא מעניין. לא, הפוך. כאילו מעניין, אבל לא רלוונט. בקיץ אפשר לקרוא ספר. כן, כן. אבל אתה מעלה שאלה מעניינת. יש הרבה תופעות שהקצב משתנה. למשל, מספר אנשים שנכנסים לחנות. בזמן עבודה קצב גדול, בלילה קצב קטן. מסכימים? הקצב משתנה. כן. אבל, אם אנחנו ניקח קצב של רעידות אדמה, כנראה זה לא כל כך משתנה. כנראה זה מיום ליום, בבוקר יש אותו, אני לא יודע, סתם אני אומר, כנראה שבבוקר יש אותו קצב לרעידת אדמה שיהיה בלילה. כי זה משהו כזה, טבע, כדור הארץ, לא יודע איך שם אדמה זזה, אני מניח שזה אותו קצב. אוקיי, אז אצלנו קצב הוא לא משתנה. כן. יפה, תודה על השאלה. אז זאת התזכורת, ועכשיו נעשה תרגיל. אני אומר לכם, הוא קצת יותר קשה, אבל הוא טוב, אנחנו נלמד ממנו. אוקיי, תרגיל. אני כבר אגיד לכם, חברים, יש שאלות, וזאת השאלה שאתם תראו עכשיו, שבהם יש לא רק משתנה מקרי מיוחד אחת, יש בו שתי משתנה מקרי מיוחדים. אחת משפיע על השני. אלו שאלות יותר מאתגרות. אז אתם תראו את זה גם כאן. אוקיי, אז בואו נשום את השאלה. אז על מה מדובר כאן? מספר תאונות דרכים קטלניות. מספר תאונות דרכים קטלניות בישראל, לא משנה, מתפלק פואסונית, עם חוק התפלגות פואסונית, עם סטיית התקן. אם סטיית התקן של שניים, שתי תאונות לשבוע. א', יש פה שתי סעיפים, אחת פשוט, אחת יותר מתקדם. א', אולי נעשה עוד כמה סעיפים. מהי תוחלת מספר תאונות בשבוע? מהי תוחלת מספר תאונות בשבוע? ב' מהי תוחלת מספר תאונות בחודש? ג' נרשום את זה למטה. ג' מהי הסתברות? מהי ההסתברות? שבחודש, מה הכוונה חודש? ארבע שבועות. מה ההסתברות שבחודש, הכוונה ארבע שבועות, מה ההסתברות שבחודש יהיו בדיוק, יהיה בדיוק שבוע אחד
מה הסתברו שבחודש יהיה בדיוק שבוע אחד? בו יהיו שלוש תאונות. בו יהיו שלוש תאונות. בוא נראה. אוקיי. אז בגימי שואלים אותנו, מה הסתברות שבחודש יהיה בדיוק שבוע אחת מתוך ארבע, בו יהיו בול שלוש תאונות. זהו, אלו השאלות. קראתם את השאלה? לקרוא אותה? בואו נקרא אותה ביחד. מספר תאונות דרכים בישראל מתפלג לפי פואסון, עם סטיית התקן, שתי תאונות לשבוע. מי זה? מה אתם מבינים? איזה משתנה מקרי מדובר כנראה? פשוט פואסוני. נכון. רק שלא נתון למדה. אבל בסדר, אנחנו נמצא למדה. למדה זה לא שתיים? למדה זה... לא כתוב. כתוב כאן סטיית התקן. סטיית התקן זה שתיים, לא כתוב למדה שתיים, נכון? זה בכוונה, כדי לבלבל אותנו, נכון? מישהו רוצה לבלבל אותנו. ומה יחידת זמן, על איזה יחידת זמן מדברים? שבוע. שבוע. אבל למה למדה זה לא השתיים שרשום? כי רשום שסטיית התקן זה שתיים, למה שזה יהיה למדה? למדה זה ארבע, נכון? כתוב שסטיית התקן שווה לשתיים. ומה זה אומר סטיית התקן? אז בוא נראה, בוא נראה. מה זה סטיית התקן? סטיית התקן זה שורש משנות. סטיית התקן שווה שורש משנות. אז זה שורש מלמדה. תסתכלו. אז אנחנו יודעים ששורש מלמדה זה 2. אז מה זה למדה? אז מה זה למדה? שורש מלמדה זה 2. אז מה היה למדה? ידוע לנו, נתנו לנו בשאלה ששורש מלמדה, שזה סטיית התקן, שווה ל2. אז למה שווה למדה? מה חייב להיות כאן מספר כדי שורש ממנו יהיה 2? 4, נכון, זה מה שסרגי אמר. אז למדה שווה 4. אז אתם רואים כאן כדי לבלבל קצת, זה לא ממש בלבול גדול, לא נתנו למדה, נתנו סטיית התקן. אז מי שפותר את השאלה צריך להבין ששנות שווה ללמדה. אז סטיית התקן זה שורש משנות, אז זה שורש מלמדה. אז שורש מלמדה שווה ל2 ולכן למדה שווה 4. הבנתם? כן, הייתי מתבלבל והייתי רושם שזה אבל, שתיים. נכון, אבל אפשר להתבלבל בהרצאה, גם בתרגיל בית, ועדיף לא להתבלבל במבחן. בסדר, דניאל? אוקיי, אז בוא נרשום הכל מסודר, לכן חשוב לפתור שאלות כדי לא להתבלבל, אני יודע, כן, כי זה יכול להתבלבל, אז בואו נעשה הכל מסודר. פתרון. אוקיי, אז קודם כל, על מה מדובר? מדובר על מספר תאונות דרכים בשבוע. צריך לזה סימון. איקס. אוקיי. תמיד צריכים סימונים, כי עם סימונים זה קל לרשום שאלות ולפתור אותן. אז נסמן ב-X, נסמן אפילו X1 בשבוע אחד, מספר תאונות דרכים בישראל, אני לא ארשום, בשבוע. אז נסמן ב-X1 מספר תאונות דרכים בשבוע. למה רשמתי אחת? כי בשבוע אחת, אם אנחנו נרצה אחר כך 4 שבועות, נשום פה 4. אוקיי. אז חברים, איך מתפלג X1? מה ההתפלגות שלו? 4. לא, זה פרמטר התפלגות. פואסון. פואסון. למדה שווה 4, נכון. נכון. אז כאן רושמים יחידת זמן, שבוע. ובואו נשום הסבר. נתון. שסיגמה שווה 2. אז, אבל מה זה סיגמה? סיגמה זה שורש מלמדה. אז מכאן למדה שווה 4. עדיין לא ענינו עליו שאלה, חברים, רק הבנו אותה.
תשימו לב, מה שכאן באפור, זה הבנת הנקרא ותרגום לשפה מתמטית. קראנו את השאלה, הגדרנו סימון x1, מספר תאונות דרכים בישראל בשבוע, וסימנו x1 בפואסון. סליחה, ואז x1 מתפלג פואסון עם פרמטר למדה לשבוע. אקטיב הסימון הזה אמורים לעזור לנו בסעיפים א', ב' וג'. אז תסתכלו בבקשה סעיף א' ותחשבו. מה סעיף א', מה שואלים אותנו? מה יהיה תוחלת מספר תאונות בשבוע? מה יהיה תוחלת x1? נכון. תוחלת של x1 זה שווה, אני חושב באופן מלא, 1 כפול למדה, אבל למדה זה 4, זה 4. כן. זה פשוט 4, זה הפרמטר. אז תוחלת שווה לי 4. מה זה אומר? מה זאת אומרת? זאת אומרת שבממוצע יש 4 תאונות קטלניות בישראל, בשבוע, בממוצע. סעיף א', ברור חברים? כן. אוקיי, בואו נסתכל סעיף ב'. מה היא תוחלת מספר תאונות בחודש? מה הייתם אומרים? 4 כפול 4. נכון. זה אדיטיבי. אם בשבוע יש בממוצע 4 תאונות, ב-4 שבועות זה 16. רק בואו נשאום זה פורמלי, אבל זה נכון, זה 16. אז ב'. אני אשאום זה באופן הבא, שיהיה לכם יותר קל. בבית שואלים אותנו, מה היא תוחלת מספר תאונות ב-4 שבועות? אז זה 4 כפול... זה 4 הזה כפול למדה, 4 הזה. אז זה 16, פי 4 יותר. מי יגיד לנו מהי תוחלת מספר תאונות ביום? זה שביעית משבוע. אז מהי תוחלת מספר תאונות ביום? 7. נכון, שביעית מ-4, נכון. אבל איגור, בנוסחה שרשמת, רשמת שזה שווה פשוט את למדה, בלי המקדם. נכון, ביחידת זמן. ובארבע יחידות זמן זה פי ארבע יותר. זה כתוב ביחידת זמן. זה ביחידת זמן אחת, אבל יש אלימות על ארבע יחידות, אז זה פי ארבע יותר, נכון? הבנתי. הבנת? אוקיי. אז תסתכלי, רטוב כאן נמדד ביחידות זמן. אז למדה זה ביחידת זמן אחת, אם את רוצה ב-4 יחידות זמן כפול 4, אם את רוצה בחצי יחידות זמן כחלקי 2. לכן מה שאמרתי, כן, כדאי לרשום כאן יחידת זמן, ואז זה יותר קל לעקוב. אז ב-4 יחידות זמן זה 4 כפול למדה, שזה 16. ביום בודד זה שביעית משבוע, אז זה 4 חלקי 7. ככה זה יותר קל לרשום. הסעיפים א' וב' זה היו סעיפים פשוטים. סעיפים ג' זה סעיף יותר מתקדם ומעדכן. רשמתם? צילמתם? כן. אוקיי, תודה, תודה. אז סעיף ג' שואלים אותנו על חודש, בואו נצייר אותו. חודש זה 4 שבועות, אז זה שבוע 1, 2, 3 ו-4. אז שואלים אותנו על דבר הבא. מה ההסתברות שבין 4 שבועות יהיה שבוע אחד שבו יהיו 3 תאונות? בואו אני אתן לכם מקרים ואתם תגידו לי האם זה מתאים לסעיף ג' או לא מתאים. אני מצייר מקרים שונים ואתם תגידו לי האם זה מתאים, האם זה אנחנו רוצים לספור או לא. בשבוע הראשון היו 0 תאונות. בשבוע השני היו 0 תאונות. בשבוע השישי הייתה תאונה אחת. בשבוע הרביעי היו שתי תאונות. האם זה מקרה שאנחנו רוצים לספור? לא. לא. לא היה פה שבוע אחד שבו היו 3 תאונות. זה מקרה שלא לא רוצים לספור אותו. ככה לא ברור. ככה. זה מקרה לא טוב. אופס. אוקיי. זה מקרה שלא מתאים לנו. כן, כן. עוד מקרה. אנחנו מנסים עכשיו להבין מה אנחנו רוצים לספור. נגיד בשבוע הראשון היו 3 תאונות. בשבוע השני היו תאונה אחת, בשבוע השלישית היו 0 תאונות, בשבוע ארבע היו 3 תאונות. האם זה מקרה שאנחנו רוצים לספור? כן ולא. לא, לא, לא. תסתכלו מה הייתה השאלה, לא. נכון. מה ההסתברות שבחודש היה בדיוק שבוע אחת עם 3 תאונות? לא.
בול שבוע אחד עם שלוש תאונות. אז זה לא זה. רוצים מקרה שהשונות תהיה בשלוש? לאט לאט. קודם כל, ברור שזה לא רוצים לספור? כן. אוקיי, גם זה לא טוב. קודם כל, אנחנו רק מבינים שאלה, לנסים להבין שאלה. האם מקרה הבא אנחנו רוצים לספור? אחת, שתיים, שלוש וארבע. כאן לא היו תאונות, כאן לא היו תאונות, כאן היו שלוש תאונות וכאן שתיים. האם המקרה הזה הוא טוב לנו? כן. כן, הוא טוב. זה אנחנו כן רוצים לספור. בואו נעשה עוד מקרה, ואז נתחיל לפתור. נחשוב ולפתור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אם היו שלוש תאונות כאן, שתיים אחת, שתיים כאן, עשר כאן ואחת כאן. זה מקרה טוב? כן. גם זה מקרה טוב, נכון. יפה. עכשיו רק הבנו מה אנחנו רוצים לספור. לא הבנו איך לפתור עדיין, אבל הבנו מה רוצים לספור. סרגי, הייתה לך הערה או שאלה? לא, כלום. בסדר, אוקיי. יפה חברים. אז אנחנו רוצים לדעת מה ההסתברות שיהיה לנו שבוע שבו היו שלוש תאונות. עכשיו תסתכלו. אז בעצם יש לנו שבוע, עוד שבוע, עוד שבוע ועוד שבוע. וכל שבוע או שהיו שלוש תאונות או שלא היו. מסכימים? כן. ואנחנו רוצים שמספר שבועות שבו היו שלוש תאונות יהיה שווה לאחד. אז קודם כל, מה שמעניין לנו, כמה היו שבועות עם שלוש תאונות. או, נגדיר משתנה מקרי חדש. למה? כי אנחנו רוצים לספור אותו. נגדיר משתנה מקרי, נגיד y, הוא שווה למספר שבועות מתוך ארבע שבועות שבהם היו או יהיו שלוש תאונות. תגידו לי אתם, מה אנחנו רוצים לחשב? הסתברות שמה הוא y? נכון? אנחנו רוצים לחשב מה ההסתברות שיש כזה שבוע אחד. ועכשיו שאלת מיליון דולר, או לפחות ציון טוב, ותנסו אתם לחשוב, ואנחנו ביחד אחר כך נחשוב, איך מתפלג y? האם זה משתנה מקרי מיוחד? כן, מיוחד. ארבע, ארבע. מה ההתפלגות שלו? רגע, דומה, קרוב. בינומי, כן. בינומי. הבינומי שלילי. לא, פחות בינומי שלילי. תקשיבו, תסתכלו, תקשיבו קודם מה הסיפור כאן. יש לנו ארבע שבועות. תסתכלו מה הסיפור. אני לא נותן לכם תשובה, אתם תחשבו, תסתכלו מה הסיפור כאן. יש לנו ארבע שבועות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אז כל שבוע, או שהיו שלוש תאונות, או לא. כל שבוע כישלון או הצלחה. כאן היה שלוש, או לא היה שלוש. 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 ואנחנו רוצים לדעת כמה מתוך ארבע שבועות היה שלוש. כמה הצלחות קיבלנו מתוך ארבע ניסויים. איזה משתנה מקרי זה? ברנולי. לא, לא. שבוע אחד זה ברנולי. מה? שבוע אחד זה ברנולי. לא, לא היפרגיאומטרי. היפרגיאומטרי יש לך אוכלוסייה משתי סוגים. זה בינומי. בינומי. תסתכלו חברים, זה בינומי. למה זה בינומי? בואו נחשוב. קודם כל, מה עושה בינומי? מה עושה בינומי? תגידו, מי זוכר מה עושה בינומי? נכון. נכון, נכון, נכון. אז בינומי זה... סופר, אני כותב בקצרה, כן? כי יש לנו הגדרה מדויקת. מספר הצלחות ב-N ניסויים בלתי תלויים. זה בינומי. מה אנחנו עושים כאן? תסתכלו. יש לנו ארבע שבועות, ארבע ניסויים. ואנחנו מסתכלים בכמה מהם היו שלוש תאונות. שלוש תאונות זה עוד הצלחה. אז זה בדיוק בינומי. זה בדיוק בינומי. מעניין לנו מתוך ארבע ניסויים, מתוך ארבע שבועות, בכמה שבועות היו שלוש תאונות.
זה הצלחה בשבילנו. שאלו, עוד פעם, זה נשמע לא טוב, זה שהיו שלוש תאונות, זאת הצלחה. אבל זאת הצלחה. אז מה הפרמטרים? כמה ניסויים יש? כמה? ארבע, נכון? אז שנייה, זה אני לא צריך. אז יש לנו ארבע ניסויים. מה זה הצלחה? הצלחה זאת אומרת שהיו שלוש תאונות. לא חישבנו את זה. נסמן את זה בפי כוכב. הסתברות שבשבוע היו שלוש תאונות. זהו. ואז יש את הנוסחה, לא? ואז יש נוסחה, נכון. רק שנייה, חברים, רק, כן, זה מה שרציתי לשאול, זה זה. כן, זה זה. השוואי שלנו הוא מתפלג בינומי. יש לנו ארבע שבועות, ארבע ניסויים, וההצלחה שלנו זה בעצם זה שקרו שלוש תאונות. והסתברו שזה נסמן בפי כוכב. ואז כמו שדניאל אמר, יש נוסחה? מה אומרת נוסחה? הסתברות שוואי שווה אחת, הסתברות שקיבלנו הצלחה אחת שווה, זה פשוט הולכים לדף נוסחאות, או נזכרים. אחת מתוך ארבע, פי כוכב, שעדיין לא מצאנו, בגובה אחת קיבלנו הצלחה אחת, אחת מינוס פי כוכב, בגובה שלוש קיבלנו שלוש כישלונות. נוסחה. מה שחסר בפתרון הזה, אין לנו פי כוכב. אין לנו הסתברות שתוך שבוע היו שלוש תאונות. אבל זה קל, עוד מעט נמצא את זה. איך נמצא פי כוכב? איך נמצא הסתברות שבשבוע היו שלוש תאונות? תסתכלו בסעיפים ראשונים. מה זה X? זה מספר, זה פואסון. אז היו שלוש תאונות, זה הסתברות ש-X1 שווה 3. אז פי כוכב, הסתברות שבשבוע היו שלוש תאונות, זאת הסתברות ש-X1 שווה 3. וכאן עוזרת לנו נוסחה של פואסון, כי x1 הוא פואסון. e בגובה מינוס 4, 4 בגובה 3, 3 עצרת. זה פי כוכב. אותו מציבים בנוסחה. אני אעבור על כל שוב. מה שחשוב לי לציין, אתם רואים, זו שאלה מתקדמת. יש בה שתי משתנים מקרים. גם פואסון, אבל גם בינומי. אלו שאלות יותר מתקדמות. אז קודם כל תסתכלו, תעתיקו, אני אסביר את זה שוב. ושתשאלו שאלות כמובן. לעלות או לרדת? לרדת. לרדת, זהו. אולי זום אאוט אז? זה מינימום, זה מינימום. אני יכול לעלות ולאט לאט לרדת, בסדר? אז זה נראה לי שכולם מתים. כולם מתים? כן, צריך את זה, צריך גימל פשוט. אז גימל הוא תופס שתי עמודים, אין מה לעשות, זה מינימום. לא, בלי הדוגמאות האלה. בלי דוגמאות, בסדר, בסדר. אז הנה נגדיר Y. בסדר, בסדר גמור. הבעיה תוכנה זו שהיא לא מראה שתי עמודים, אם היא הייתה מראה דף אחד כאן ודף אחד כאן, היה מושלם. מושלם בחיים. נכון, זו תוכנה שעולה 20 שקל, אי אפשר לצפות מהם, אתם יודעים, יותר מדי. אבל היא עדיין תוכנה נוחה. מה, שילמת על תוכנה בישראל, זה כבר משהו. לא, זה בווינדוס סטור, אבל כן, אתה מבין. בסדר, תשמע, 20 שקל זה בסדר. אוקיי. רשמתם, אפשר לרדת? מבחינתי כן, מה אפשר אומרים? חברים, אפשר? אוקיי. אז זה החלק השני. אבל עכשיו אני אסביר אותו הכל שוב בהתחלה, כי זאת שאלה חשובה. וכמו שאתם יכולים לראות, שתי משתנים מקרים מיוחדים באותה שאלה, וואו, זה מאתגר. ברמת עיקרון יכול להיות גם 3, גם 4, אבל לא נלך לשם. אוקיי. אז חברים, אני רוצה להסביר שוב את הסעיף האחרון, בסדר? אז תסתכלו. בסעיף האחרון, בגימיל, בואו נלך, שואלים אותנו מה ההסתברות שבין 4 שבועות יהיה שבוע אחד בדיוק שבו היו 3 תאונות. אז הנה נתתי לכם דוגמאות. זה לא מתאים לנו שאף שבוע כאן אין 3 תאונות.
מקרה שני לא מתאים לנו, כי יש פה שתי שבועות שיש פה בהם שלוש תאונות. מקרה שלישי ורביעי מתאימים לנו. כאן יש שבוע שלישי שבו היו שלוש תאונות, במקרה רביעי יש פה שבוע ראשון שבו היו שלוש תאונות, אלו המקרים המתאימים. אז איך אנחנו נחשב כזה הסתברות? נתחיל מסימון. נגדיר משתנה מקרי y, ששווה למספר שבועות שבהם היו שלוש תאונות. y בדיוק סופר מה שצריך. מה שעולים אותנו, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לחשב הסתברות ש-y שווה 1. שבין 4 שבועות יהיה בול 1 עם 3 תאונות. ועכשיו שאלת מיליון דולר, איך y מתפלק? זה צריך להבין לפי שאלה. מה יש לנו? יש לנו 4 שבועות. ובכל שאלה, או שהיו 3 תאונות הצלחה, או שלא היו. אז יש לנו 4 ניסויים. ואנחנו סופרים כמה הצלחות היו, כמה שבועות היו שלוש תאונות. זה בול משתנה מקרי בינומי עם ארבעה ניסויים. רק שמה הסתברות להצלחה? מה זה הצלחה? כאן הצלחה היא שבשבוע היו בול שלוש תאונות. אז אנחנו נסמן את זה בפי כוכב. יפה. נותר רק לחשב פי כוכב. פי כוכב זה הסתברות שהיו שלוש תאונות. לפי פואסון זה קל. אי בגובה מינוס למדה, למדה בגובה 3, חלקי 3 עצרת. יש לנו פי כוכב. עכשיו אנחנו יכולים לחשב הסתברות שווה שווה 1 לפי נוסחה של בינום. 1 מתוך 4, פי כוכב בגובה 1, 1 מינוס פי בגובה... פי כוכב בגובה 3. זאת תשובה סופית, רק צריך להציב כאן הכל. זאת דוגמה לשאלה שבה יש שתי משתנים מקרים מיוחדים. בווידאו ששמתי לכם, יש עוד דוגמה כזו, אחרת, שיש שם באותה שאלה שתי משתנים מקרים מיוחדים. אז יש לכם עוד דוגמה. כן, סרגי. אפשר להגיד שההסתברות של y היא רבע בעצם? אם קורה מצב שיש שבוע אחד שבו יש שלוש תאונות, ארבע שבועות, ושלוש תאונות קורות רק בשבוע כאילו אחד. לא, זה לא רבע, יכול להיות שזה בכלל לא קורה. זה גם לא אוניפורמי. אתה יכול גם לחשב, זה לא יצא רבע. אבל תשים לב, יש פה הרבה מקרים, זה לא רק שלוש ולא שלוש. זה יכול להיות שבאיזשהו שבוע יהיו 10 תאונות, 100 תאונות, מיליון, לא, יש פה הרבה מקרים. אני אומר שהיה אפשר לבחור פה להגדיר משתנה אחר ולא רק את הבינום. לא, אבל זה מה ש... תסתכלו, זה מה ששואלים אותנו, אפשר אחר, אפשר אחר. כאילו להגיע לפתרון לא דרך בינום. אם יצא, אז יכול להיות. תשמע, במתמטיקה יש אינסוף דרכים בדרך כלל לפתור שאלה. מה שחשוב שיהיה נכונה, הדרך שיהיה נכונה. עכשיו שנייה להתיק את הפי כוכבית, למה שווה? איפה זה? למטה, כן. אז אני רק אומר לכם, בווידאו ששמתי מחוק אחר, וידאו שלי, יש עוד דוגמה לתרגיל כזה, שיש שתי משתנים מקרים בשאלה אחת. אז אני ממליץ בחום להסתכל. בסדר? איגור, שאלה כללית כן. כזה, אם אתה מדבר כבר על תרגילים. התרגילים שיש לנו שהבאת לנו כל המטלות, זה ממש היא מספיקה על הבחינה. למי שלומד טוב, כן, אבל עוד פעם, זה לא אותו דבר, כי לתרגיל בית יש יותר זמן. אז במבחן יש פחות זמן, אבל זה תרגילים טובים. אני דיברת כאילו בשנת הרמה של השאלות. זה תרגילים טובים. עוד פעם, למישהו זה מספיק, למישהו אולי לא מספיק, אז הבאתי לכם עוד תרגילים. בסדר? זה כאילו קשה להגיד, כי לכל בן אדם זה שונה. אני מתכוונת עם הרמה של השאלות, מה שיהיה לנו בדפי בית, זה אותם סוגי שאלות שנפגוש פה. סוגים כן, אבל עוד פעם, לתרגיל בית יש יותר זמן. אז לפעמים... לא, אז לפעמים בתרגיל בית יכולה להיות שאלה מאוד קשה. שבתרגיל בית זה בסדר, כי יש לכם הרבה זמן. במבחן זה אמור להיות משהו שאתם יכולים לפתור תוך מבחן. אבל יכול להיות שאלות דומות. אם נגיד הייתה שאלה קשה בתרגיל בית ופתרתם אותה וראיתם פתרון ושאלתם אותי שאלות, אם יהיה בדיוק אותה שאלה או מאוד מאוד דומה במבחן, זה כבר לא שאלה קשה, כי זו שאלה שראיתם כבר. אבל מי שפותר תרגילים, עוד פעם, תסתכלו במבחן לדוגמה. עוד מבחן דוגמה אחת אנחנו נעשה ביחד. מבחן לדוגמה זה יותר משקף, בסדר? אוקיי, תודה. אוקיי. זהו חברים, אז בואו רק נתחיל.
ואז נעשה הפסקה.